לערן, מזל טוב. זה כיף לך לעבוד במקום כזה. רן, חברה מצוינת. מקום נפלא, אנשים מעניינים, צעירים, דינמיים. הכל טוב. שיהיו עוד הרבה שנים משמחות וכיפיות. מזל טוב! שכיף לי לעבוד פה. שנחמד לעבוד בערן. כל בוקר כיף לבוא לעבודה. אז זה מה שיש לי להגיד, זהו, גמרנו את זה. שיהיו עוד 25 שנה כאלה לפחות. שיהיה עד 120. התכונה הכי שכיחה בערן, לפתור בעיות הכי לא שכיחות. מקום טוב, נחמד, יש פה אנשים טובים, אבל 5 ימים בשבוע. אני מאוד נהנה. בלילה קצת קשה, אבל ביום סבבה. פלסן ססה בצפון, פליקס טטור, רפאל ישראל, בטכניון דימה, בפיליפס בוריס, בג'י נאום ופליקס, בסייטקס HP גיל, בקודק אסי ובקינטיק אהרון. כן ירבו. אני שומר, אבטחה, חדש, נעים מאוד. נעים מאוד. שלנו? כן. למה יש לנו שומר? זה מה יש לך בתיק? רגע חבר'ה, בבקשה, זה לא נעים לי, אני אעשה את העבודה שלי, אוקיי? יש לך פה סמיכה כזה וזה, מה זה? זה לא שלי. אני יכול לתדלי שלך, אני מצטער. אבל אני צריך משהו צהוב פה, אני מצטער. תודה. רגע, בבקשה, זה חדש, זה גם חדש לי, אני חדש מחברה. צריך לבדוק גוף. אז... מה זאת אומרת? אין צ'אנס. אוקיי, אז רק את בסדר, נכון? את מהרן, בטוח, והכל בסדר. יש לך פה סמיכת פיקי. יש גל פריצות, אמרו לי משהו באזור, אני עושה את העבודה שלי, בבקשה. זה חשוד אבל שהוא ריק, כולם שההטבגה שלהם מלא. לא! הרסת לי את התיק! הרסת לי את התיק! אתה לא רואה שאני עובד פה? אני רואה שאתה עובד פה, כולם עברו את זה, חלק עובדים וחלק לא עובדים, בבקשה. הרסת את האוטו, לא הרסת כלום, אבל את הרסת, נכון? האוטו שלך. מזוודה ועוד מזוודה ושמן. יש לך 3 מטריות, 3 מטריה. אתה בסדר? טוב. טוב, טוב, אוי! מה הבעיה? למה? אני מרגיש הרבה התנגדות מאנשים, אני מצטער, זה חדש לי גם באותה מידה. פעם ראשונה. נכון, אז אני גם לי זה פעם ראשונה, אבל זה לא נעים לי. פעם ראשונה. בבקשה, אני צריך לבדוק בגוף. בסדר? תגיד, אתה צוחק איתי? לא, אני לא צוחק איתך. אני מצטער, אני צריך לבדוק אוטו שלך. בסדר, אתם לא צריכים לעשות בדיקת גוף, אתם נראים סבבה. זה חדש הסיטואציה? כן, זה חדש, ואני פה, ועשיתי עלייה בשביל זה, לבטח אותך. מה עובר עליך? אני צריך לבדוק את הבגז שלך, אני מצטער. למה אתה מוציא לכולם החוצה? כן, זה נראה לי של החברה, זה פיתוח של החברה כאן. אתה לא לקחת את זה. לא, אני לא לקחתי את זה. אפשר הכל, אבל יש לי שאלה. למה אתם 2 באוטו? מה זאת אומרת? היא כל הבוקר מגיעים רק בן אדם אחד באוטו. רגע, אוי! לא אמרו לנו שזה יהיה, והיה כדאי שיגידו. אני לא חפיף כמו ישראלים, אני עושה עבודה כמו שצריך. זה מאוד מוזר העניין הזה. לא נשלחה שום התראה לעובדים. העובד שלך עושה פה בדיקה גופנית על אנשים שעובדים פה 16 שנה. והדבר האחרון, תסלח לי אדוני, אני צריך לבדוק גוף. זה מוטורולה. אני אכנס לו לבגז' אני אעשה עם תרה. סליחה?
מה זה? שיקוע! אני צריך לבדוק גופק. סליחה, היא בגז. בסדר? בוקר טוב. הכל טוב? חוט תריס? זה חוט לתריס? מה זה תריס? quoi? תבדוק. תבדוק. שנייה. בסדר, עובד. רסתי לבד. צריך לשים לב מההתחלה. אני בטוח שאני מצלמה נסתרת. זה בדיוק, ככה זה נראה בדיוק. הווינקר שלך גם בסדר.